מפלצת שיצאה מתוכנו, ילידה בדואית, עשתה פשע נתעב. אנחנו מגנים את כל מה שקרה שם, ואם היה תלוי בנו ונותנים לנו אותו, אנחנו יודעים לעשות לו משפט שדה. ואנחנו באמת שולחים תנחומינו למשפחות, למשפחה בטבריה, ואני מקווה שירצה את כל החיים שלו, יהיה בפנים ולא יצא מהמקום הזה. אני הרגשתי ככה בתקשורת אתמול ושלשום שהיו כל מיני כתבים, כל מיני פסיכולוגים למיניהם שניסו להסיט את זה על דרך לאומנית. אבל אני נכנסתי לתקשורת, ראיתי, נדמה לי בגלי צה"ל, והדפתי אותם חזק מאוד. כאשר מדובר ברצח ערבי, זרק אותו לכנרת, והיו אנשים שבאמת חשבו להסיט את זה כביכול על נושא לאומני. בסוף המשטרה אמרה את שלה, ואנחנו סומכים על אנשי המקצוע. הוא עשה את הרצח וכבר רצח, לרצוח אנשים. אנחנו מגנים את זה באיסור חומרה. מבחינת הישיבה, אנחנו התכנסנו בכעביה טבאש לפני בערך שבועיים, 3 שבועות, ודיברנו על הנושא של התוכנית, תוכנית החומש. תוכנית החומש בממשלת ביבי ב-98, הובילו את הפורום, היה חסין אלהיב, יושב ראש הרשויות הבדואיות, ואנחנו ביחד איתו, מוחמד כעביה, וראשי הרשויות, ובאמת התקציב של 2098 היה 614 מיליון שקל, כאשר תקופה ארוכה אבישי גם היה ראש האגף שם שטיפל בדברים האלו, והכסף הגיע לשטח, ואחר כך אולי אנחנו לא ניצלנו איזה 15-17 מיליון שקל בנושא החקלאות, לא הצלחנו להוציא את הכסף הזה, אבל כל הכסף הגיע ליישובים שלנו בצפון, ואם אתם רואים שיש פריקה ובניינים ומתנסים וזה, זה מהתוכנית של ביבי ב-98. אחר כך אני הופעתי בישיבת ממשלה בממשלת שרון, ואז גם אולי אבישי אתה היית שם בישיבה הזאת, החליט ראש הממשלה אז נדמה לי על תקציב של 300 מיליון שקל, 290 מיליון שקל, ואני אחרי זה כמה חודשים, ב-2004 נפלתי במועצה, חזרתי אחרי 2 ונראה לי התוכנית הזאת היא תקועה במשרדי הממשלה ולא זזה. אחר כך נפלה הממשלה, התחלף ראש ממשלה, ואנחנו בשנתיים האחרונות רואים שמשהו לא מסתדר לנו מבחינת משרדי הממשלה, ולא הובלנו מהלכים כמו שצריך, אולי בגלל המלחמות שהיו, מלחמת לבנון השנייה, ואחר כך בדרום, המדינה הייתה מתעסקת בנושא של שתי המלחמות האלה ולפתור בעיות ביטחוניות. מביאים אותנו עם הדרוזים. והדרוזים, אני מסכים חסן שאולי מה שנקרא המשרד של סילבן שלום יכול לעזור בו ושם, אבל הוא לא יכול להיות במקום המנהל ולא במקום משרד השיקום. לפי דעתי צריך להחריף, ומי כמוך יודע, אתה הובלת את זה בעבר והצלחנו, צריך להוציא דווקא שאנחנו היום יוצאים מגרשים, לפנות לראש הממשלה, לפנות לכל התקשורת, גם למשרד השיכון שהוא אחראי על המנהל, לשר הבינוי והשיכון, כמובן לכל המשרדים, כולל ברוורמן שהוא אחראי על וגם לאיים בשביתות. אני היום אמרתי לתושבים שאנחנו הולכים לקבל החלטה כזאת, תכינו את עצמכם, כל יישוב יוציא מתוכו, בוא נגיד 2 אוטובוסים, 3 אוטובוסים, ונחליט איפה לעשות את הישיבה, את ההפגנה. הדרוזים רק בדרך הזו, וגם שהייתי עבדתי במשרד השיכון, אני ראיתי את ההצלחות שלהם. רק בדרך הזו יכולים להזיז את הדבר הזה. אם אנחנו לא נעשה את זה, תמיד ישבו אותנו כפורום,
מול פורום הזה, ויש הרגשה מאוד לא נוחה אצל האזרחים היום, שכאילו הפורום שלהם, למרות שאנחנו עושים את הכל כמיטב יכולתנו, כאילו אנחנו לא עושים מספיק. ולמה הדרוזי בסכונה X בשפרעם קונה מגרש ב50,000 שקל, ואני החייל בקעביה אולי פחות מ5 קילומטר, אני יעלה לי 150-160 קילומטר. זה המבחן שלנו, ואנחנו צריכים ללכת על זה יותר. עכשיו, הייתה לי ישיבה לפני בגלל זה אני איחרתי עם עוזי שמיר, והוא מוסר לך דרישת שלום לכולם, גם בן היה שם. חבר'ה, ניתנה הנחיה לצוות המתכנן שלו, וזה בשורה, באמת כל הכבוד לו. נתנה הנחיה לצוות המתכנן שלו לתכנן ביישובים הבדואים מגרשים לא יותר מ500 מטר, 400 מטר, כאשר יהיו שם 2 יחידות ואדם אחד יכול לקנות את זה. וזה בשורה, זה גם הוא קיבל, כן, כן, בדיוק. זה ההנחיה שניתנה, ויש לו את הגיבוי של כל מי שצריך מלמעלה. ואמר לי, אתה יכול להעביר את זה, זה ההנחיה שלי היום, הולכים לתכנן עכשיו מגרשים חדשים, לאלו שלא נרכשים במכרז הזה, גם יש אפשרות לחלק